דקה שלוש, להתאפס דחוף. אין מה להסתבך. קשר אחד, תוכב לך את העין, מחסנית, מקל, whatever, ומתחיל לסובב, עד שיהיה אפשר יותר. זהו, חוסם עורקים רוסי. פעם שתפצעו ברך, נערף. יש שאלות? מדהים. הקשב, החופל שוד. אני לא מפקד שלך. אפשר לקבל פטור מדי א' אם יש לי פריחה? אתה, גם ליאל. כך, תעשה על הערך השנייה שלו. מה, גם על השנייה? אל תדאג. יעקב אבינו נפצע גם הוא בירך, תוך כדי האבקות עם שרו של עשיו. למרות שלא היה לו חוסם עורקים, הוא ניצח במאבק, ובעקבות כך הקדוש ברוך הוא שינה את שמו, מיעקב לישראל, כביטוי לשררה ושלטון. כך שם המדינה שלנו, ישראל, מחבר אותנו לעוז הרוח של יעקב אבינו. הוא מזכיר לנו שגם המאבק על הגנת המולדת כרוך לעתים בפציעה וכאב. אך הנחישות והבנת גודל הייעוד מדרבנות אותנו להוסיף לצעוד במעלה הדרך אל הניצחון והבטחת נצח ישראל. ברוך השם. שקוייך! הקשב החופל, אני יכול להוריד את זה עכשיו? יאללה, הייתי פה. אין צריך להספיק רכבת. סופש בקורס בוטיק לקפריסין. תתרגלו בלעדיי. אבל יש לנו רק חטיין אחד, החופל. בסדר, תעשו תורות על ברגר, אני יודע. שבת שלום. רגע, אבל החופל! לא!